שמי סנדרה בנאי, אני עולה חדשה מיוגוסלביה. אני אישית מנהלת פוטו שוורץ שקיים 55 שנה. مرحبا فرناس من صالون فرناس, احنا بالطور. שמי גיא קמחי, אני שף במקצועי, פתחתי מסעדה בשם לבוקה, מסעדה לטינית במושבה הגרמנית. הקמתי את חברת קורין, שמתמחה בשוקולד מריר, איכותי, שוקולד גורמה. אני מייבא ומשווק ביגוד מעילים לציבור החרדי. אני בירושלים 8 שנים. אני גר בירושלים, אנחנו במעלה אדומים. עוסק במחשבים משנת 99. אנחנו בירושלים, מכיוון שאני נולדתי בירושלים והשותף שלי נולד בחיפה ועבר לירושלים בזמן הלימודים, ומאז נשארנו כאן. יש כאלה שיגידו שנתקענו כאן, אבל אנחנו מרוצים מזה. הניסיון הבינלאומי והישראלי מלמדים שרוב הכישלונות לעסקים קטנים ובינוניים נגרמים על ידי טעויות שבעלי ומנהלי העסקים עושים בעצמם. לכן, במט"י ירושלים אנחנו משקיעים המון מאמץ בהדרכה של יזמים חדשים ואנשי עסקים קיימים איך לנהל את העסק נכון. כולנו בעלי עסקים קטנים, לא יכול לבד להיות גם מנהל שיווק, גם מחסנאי, גם פיננסר מוכשר וגם בכל שאר הדברים. כל אחד מצטיין בתחומו, מקצוען בתחומו, אבל ניהול, אף אחד מאיתנו לא למד בצורה מסודרת. ומט"י בעצם עזר לנו בתחום הזה שהוא מאוד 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 חשוב. הגעתי למט"י, אישה אחת אמרה לי, אתה צריך לגשת אליהם. אני לא ידעתי, לא היה לי שום מידע, שום דבר. באה אליי, הסתכלה אליי ושאלה אותי מי מדריך אותך, איך זה. אמרתי לה, אני יש לי ניסיון, אבל זה לא מספיק. והסבירה לי איך להגיע אליהם. שלחה אותי, גם הם קיבלו אותי בצורה יפה, יוצא מהכלל. דרכם קיבלתי הלוואה של 35,000 שקל ל5 שנים והחזרתי לפני הזמן. פנינו אליהם כשהיינו עוד 2 חבר'ה צעירים ממכונת תפירה במחסן, והם עזרו לנו בכך שהם עשו 2 דברים. דבר ראשון, חיברו אותנו לחונך עסקי, מלווה, שליווה אותנו ועזר לנו לחשוב באופן עסקי, לנתח את המטרות שלנו, את היעדים ואת הדרכים להשיג אותם. הדבר השני, הם עזרו לנו להשיג הלוואות בבנקים, מכיוון שבאנו עם מספיק כסף לקנות מכונת תפירה אחת ב1,000 שקל, אבל לא יותר מזה. ומאז אנחנו בקשרים טובים, והם ליוו אותנו לאורך כל הדרך, אחר כך בפחות עזרה ויותר ייעוץ. הגענו לאיפה שרצינו להגיע הרבה בזכותם בראשית הדרך. ברגע שפתחנו את העסק השני, היינו צריכים קצת מימון, ואז פנינו למט"י, והם עזרו לנו בתוכנית עסקית, וכמובן הלוואה, שעזר לנו מאוד להרים את העסק השני. עד עכשיו זה מצליח ואנחנו עובדים עם המון לקוחות ואנחנו מאוד מאוד מרוצים, וגם הלקוחות שלנו מאוד מרוצים מהעבודה שאנחנו עושים. למט"י הגעתי דרך קורס שעברתי במט"י, עברתי שם קורס ניהול והקמת עסק וניהול והקמת ברים ומסעדות. ולאחר הקורס החלטתי שאני הולך על קונספט של פתיחת מסעדה חדשה שהיא לטינית. 3 سنين فكرت اني افتح صالون وما كانتش ميزانيتي كثير تسمح اني انا افتح صالون. دعمتني ماتي ب $3000. فتحت فيها صالون صغير كمبدئيا ومن بعدها توسعت فتحت صالون لأكبر. מט"י מאוד כיוונו אותי, תנו לי מיקוד, סייעו לי במציאת מקורות מימון, נגישות להלוואות. עדיין מלווים אותי גם בנושא של מימון וגם בייעוץ עסקי שוטף בכל מיני עניינים ניהוליים ובעיות שהעסק נתקל בו בתפקוד השוטף, ובעיקר לדעת שיש מישהו שעומד מאחוריך. אני קיבלתי שירותים מאוד חשובים כמו ייעוץ של אנשי כלכלה, יועצים בהקמה ופתיחת עסק חדש וגם בניהול של עסק קיים ועבודה מול הבנקים וכל הדברים החשובים שהעסק צריך. אבל אני לא יכול לשכוח אותם בזמן שהייתי זקוק לייעוץ, לכסף,
עזרו לי, זה לא רק עזרו לי, גם קיבלו אותי בצורה יפה. קיבלתי ליווי ממתי, וזה משהו שאני חושב שזה מאוד חשוב, ואם כל עסק קטן הוא יכול לקבל דבר כזה, אז זה היה חוסך המון בעיות. תנקיו, כתיר למתי על הדעם המאדי והמענבי. יש המון אנשים שהם צריכים את הדחיפה, את העזרה, מה שהם נותנים, וזה מה שמאפשר להם להגשים חלום. כן ירבו כמו מתי וישראל. אני רוצה לייצא. זה החלום שלי. מרכז העיר בתקופה האחרונה הולך ומתאושש בצורה מאוד יפה. אני לא יכול להגיד שזה רק בזכות מתי, אבל אין לי ספק שגם בזכותו. מתי באמת עזר, השאר באמת רק דיברו. מתי ירושלים ימשיך בעתיד, כפי שהוא פעל ב-15 השנים האחרונות, להוות גורם מרכזי לפיתוח הכלכלה והתעסוקה בירושלים. אני יכול להבטיח שאנחנו נעשה את כל המאמץ לשנות את פני העיר.